אהלן, היום אנחנו נדבר על איך מעמיסים את תיק הדאפל של אלפנט סקין בפיוד אנדורו. אז קודם כל יש לנו פה תיק ריק, אפשר לראות את רצועות הגב שלנו. באופן אישי אני מעדיף ללכת עם רצועות היד ולא עם רצועות הגב, לכן אנחנו ננתק אותם. אין התנתקות בצורה כזאת, עכשיו זה עזם, עכשיו זה עם פליפ. כמובן, מי שמזמין עכשיו בהזמנה מוקדמת יכול להזמין או פייס עם שם אישי או דגל ישראל ללא עלות, וזהו, הטיס מוכן.